לרופאים שונה כל כך משאר התחומים. קודם כל, יש עיקרון שנקרא בגוגל YMYL, זה עיקרון שמתמקד בתחומים שהם משפיעים על חיים של אדם או על הכלכלה שלו. למעשה YMYL זה נקרא Your Money, Your Life. וכל התחומים שהם משפיעים בצורה כל כך משמעותית על חיים של אדם, גוגל שמו דגש לבדוק בצורה הרבה יותר מקפידה את התכנים, את הקוד של האתר, את החוות משתמש, ולנסות כמה שיותר באמצעות הסריקות והנתונים שלו והאנליזה שלו, להבין אם באמת יש כאן מומחיות, ניסיון, סמכותיות ואמינות מאחורי התוצאת חיפוש שהם הולכים להציג אצלם בתוצאות חיפוש. גוגל למעשה זה סוג של קניון, שאנחנו, האתרי אינטרנט, החנויות, רוצים להתברג בקניון הזה בבמה המרכזית שלו, וגוגל שומרת על המוניטין שלה באמצעות סיפוק של תוצאות חיפוש במענה לכוונת משתמש ברמה הכי מדויקת שיש והכי גבוהה. גולשים שנכנסים לגוגל היום הם כבר רואים את גוגל כמקור סמכות, כהמלצה מאוד אמינה לכל תחום שהוא. אז אם הם נרשמו מרפאת שיניים בתל אביב והם הגיעו אליכם בתוצאות חיפוש של העמוד הראשון, כבר נעשתה לכם חצי מהעבודה, הם מגיעים אליכם אחרי שהם קיבלו המלצה מגוגל. לכן הסריקה והבדיקה והבחינה של האתרים בתחומים של YMYL היא הרבה יותר קפדנית, בגלל היכולת השפעה שלה על החיים של האדם. ובעולם ה-SEO, עולם הקידום אתרים, יש לנו פתרון מקיף לזה, שמתבטא באסטרטגיית עבודה. הפתרון זה IT, זה למעשה קיצור של מומחיות, ניסיון, סמכותיות ואמינות. זה הדרך שלנו למעשה לגשר על הפער בין מה שגוגל דורשים, הסטנדרטים שלהם בתחומי YMYL, בין הרצוי למצוי, לאיפה שאנחנו נמצאים, נקודת הפתיחה, לאיפה שאנחנו צריכים להגיע. ממש כל האסטרטגיית העבודה שלנו בקידום אתרים לרופאים צריכה להתבצע על זה. אין מתחילת המחקר מילות מפתח ועד קישורים, עבודה באתר, חוויית משתמש. ואני אתן לכך איך זה מתבטא ממש ככה על רגל אחת. אנחנו ניקח תיק לקוח שלנו, אתר פורטל גדול של מאגר מידע של רפואת שיניים, ניכנס קצת לעמודי תוכן שלו ונראה איך אנחנו למעשה נותנים מענה של IT לעיקרון ה-YMYL של גוגל. כבר בחלק העליון אנחנו נראה מספר אלמנטים שמעידים על הסמכות שעומדת מאחורי העמוד הזה. מעבר לתוכן עצמו שהוא צריך להיות איכותי וברמה גבוהה, יש לנו פה את האלמנט של הכתיבת מחבר, מי סקר את המאמר, יש לנו פה רופא שביצע סקירה, בלחיצה עליו אנחנו נקרא עליו בצורה יותר רחבה, ויש פה הסבר מפורט איך נזכר המאמר הזה, הצוות שעומד מאחורי התוכן, מקורות מידע, איזה אתרים בעולם שהם מקורות מידע שהתוכן הזה מבוסס עליו, ויש פה לינק גם לתהליך עריכת התוכן, זאת אומרת שהתוכן עצמו זה תוכן שהוא תוכן שמסביר על תהליך רפואי. התהליך הזה אנחנו רוצים להראות שיש מישהו גורם מקצוע שעומד מאחוריו. אז אחד האופציות שניצבות בפנינו זה פשוט לתת ממש לאנשי מקצוע שערכו את התוכן ויצרו אותו, להופיע בעמוד עצמו ולתת אינדיקטורים שהם המחברים של התוכן. מעבר לזה יש לנו פה עוד כפתור קטנטן שרשום מבוסס עובדות, תוכן מבוסס עובדות, התוכן פורטל שמבוסס על ראיות מדעיות ומחקרים, ואז ניתן ללחוץ ולהגיע למקורות מידע, כאן למטה, ולמעשה את כל זה גוגל סורק. לא רק שגוגל סורק, גם הגולשים קוראים ורואים, וזה נותן להם עוד ולידציה שהתוכן באמת ברמה והוא איכותי. חשוב להתקן את התוכן בתדירות גבוהה, ולהראות מתי התוכן הותקן לאחרונה. זה גם משהו שהוא חשוב להראות שהתכנים שלנו הם up to date, שהם כל הזמן מתעדכנים. ולמעשה אפשר לראות גם ה-on page של העמוד הזה הוא מאוד מאוד איכותי, ברמה גבוהה, יש פה תמונות, יש פה הסבר מאוד מקיף, שזה עוד משהו שגוגל נותן לו דירוג, והוא מבין מזה שיש לנו באמת גורם מאוד מאוד מקצועי שעומד מאחורי האתר הזה. בסופו של דבר, אם התוכן לא מקצועי, כנראה שגם השירות הוא לא מקצועי. אז כשאנחנו נמצאים בתחומים כל כך תחרותיים, תחומים שגוגל שם עליהם דגש כל כך גבוה על הרמת בדיקות שלו, אנחנו רוצים באמת לתת את הרמה הכי גבוהה שיש, ללא שום פשרות,
ובכל היבט שהוא, אם זה ברמת חוויית משתמש, הנאות לפעולה, כל היבט אפשרי. כשאנחנו עושים את כל התהליך הזה, וגם במחקר מילות מפתח שלנו אנחנו עובדים בצורה הזו וניגשים לעבודה בצורה כזאת, אנחנו נענה על כל הפרמטרים שגוגל הציבו בתחומים של YMYL. אפשר לראות שכך זה נראה גם מבחינת תוצאות. האתר הזה ב3 חודשים יש לו קרוב ל-15,000 כניסות בחודש, באחד התחומים התחרותיים בישראל. אז האתגר בתחום YMYL, הפתרון IT. צריך לבטא את זה בכל האסטרטגיית עבודה שלנו מקצה לקצה.